בפינה אינטרו שלוש יוצרות ומתופפת חסרת מעצורים אחת עושות מחווה לטרנטינו. זונות שבזכותם נאמין שהתקיים אושרינו עוד גמר של איזה ריאליטי. טרנטינה זה תשובה מצוינת. אני השם אומה טורמן נתפס על ידי להקת פופ רוסית, אז אנחנו טרנטינה. זה הרכב של שלוש יוצרות שכותבות את הטקסטים והלחנים, והשיר היא מתופפת. כן, אין הרבה הרכבים שהם אולי רק נשיים, וזה חבל, אבל אני חושבת שהעולם הוא מאוד מגוון היום. להקה זה לא פשוט, לפעמים אם לוקחים את זה לאכול חומוס ולשתות קפה ואז גם עושים מוזיקה שזה בעיניי פריבילגיה אדירה, אז זה פשוט, זה אף פעם לא קשה לך, לא קשה, לא קשה לשיר, לשיר לא קשה. כל עוד יש בי עבר, יש בי געגוע לשם ולשם, רק לא לשם. בשביל להוציא את המוזיקה שלך ושישמעו עליה ושתצא בצורה הטובה ביותר, אתה צריך להשקיע הרבה גם מעבר למוזיקה עצמה. ואלה החלקים הפחות כיפיים אולי, אבל הם הכרחיים. אנשים מתפרנסים, לא כולם ממוזיקה, וזה מאוד מאוד קשה. אנחנו, כל אחת מגיעה מעבודה ומתחילה לעשות מוזיקה בשעות המאוחרות, אז זה דורש פשוט התמדה. מי שלא מתמיד ולא פשוט מתייאש. זה כמו מעורב ירושלמי. עושים את זה גם בתל אביב, אבל זה קצת אחרת בירושלים. יותר טעים בירושלים. צריך סוודר בשביל הרוק הזה, זה לא... משהו בעיר הזאת שהוא כזה יותר נבדל וסגור יוצר דווקא משהו מיוחד בעיניי, אבל הסצנה בתל אביב היא הרבה יותר משמעותית ורוב התעשייה נמצאת בתל אביב, ואם אתה רוצה להשתייך לתעשייה אתה יכול ליצור בירושלים או בירושליות שלך, אבל אתה חייב לקחת את הטרנטה שלך ולרדת לכיוון תל אביב ולהתחיל לפעול שם. אולי אם הייתי רבנית אז הייתי צריכה לעלות מתל אביב לירושלים. אני